שלום, מדבר דין. שלום. היי. אני רוצה לברר בקשר למספר תביעה, בקשר לתביעה אני אתן לך את המספר. כן. פשוט אתם כמה חודשים משום מה לא נותנים תשובות. מה המספר? 7422 7422. 400 כן. 0004-1. שלמה צפר. כמה פעמים אפס? 50. אוקיי. שלמה? נכון. ונראה. אני אגיד לך מה זה כרגע בטיפול של המסלקת. נו. המסלקת מודעת לזה שתוך 30 יום על פי חוק אתם צריכים לשלם? תראה, לפי מה שאני רואה, אנחנו בזמני טיפול, עבר ביטוחי ואישור משטרה העברתם ב-15 לראשון, זמני טיפול למד ה-15 לשני. אין בעיה, הם דברים שאתם צריכים להוציא, לא אנחנו. בסופו של דבר אתם צריכים לשלוח מסמכים. מסמכים ששלחתם, גם אם אתה לוקח אחורה ומתייחס למסמכים החתומים שלכם של הצהרה שהרכב שלו תוקן, זה גם מגיע באותה תקופה. לכן בסופו של דבר זה עדיין בזמן הטיפול. אוקיי, כרגע יש לכם את כל המסמכים? בוא נראה. נכון לעכשיו אני לא רואה איזשהו חוסר, אבל מה זה במידה נכון והרפרנטית לעכשיו? יכול להיות תצטרך... שמחר תבקשו עוד משהו? ואז יכול להיות נספור 30 יום ממחר? כרגע, לפי מה שהמסלקת רשמה נכון לעכשיו, אין איזשהו חוסר. יכול להיות שתצטרך איזה משהו, אבל זה לא אני לא יודעת עכשיו. אוקיי, אז לטענתכם, מתי נספר 30 יום? כמו שאמרתי, ב-15 לשני. ה-15 לשני? כן. אוקיי, אז זה אומר שעד ה-15 רגע, ה-15 לשני, אנחנו עדיין לא ב-15 לשני. כאילו, עד ה-15 לשני אנחנו נקבל את הכסף? זמני טיפול הם עד ה-15 לשני, כן. אוקיי, אבל בכל מקרה אני גם מתי אתם מבקש קיבלתם זירוז. את כל המסמכים? כמו שאמרתי, מסמך רלוונטי אחרון התקבל ב-15 לראשון. לכן עד ה-15 לשני זמני טיפול. הבנתי, אוקיי. טוב, אנחנו ממתינים. בסדר, עם מי אבל דיברתי? בכל מקרה אני אבקש גם זירוז. לי קוראים דין. דין, אוקיי. בסדר? איך נוכל להתעדכן מה קורה עם זה? תראה, אתה תמיד יכול להתקשר למוקד כמו שעשית עכשיו, או לשלוח לנו מייל, אנחנו לא יכולים לענות לך גם במייל. אוקיי, את יכולה לבדוק אם מי שמטפלת בזה כרגע באמת היא יכולה לזרז לנו את זה, כי עבר כבר 3 חודשים והמתנו בטח, מספיק זמן. אני אקפיץ לה את זה עכשיו, אני אבקש ממנו שזה יהיה כמה שיותר מהר, בסדר? אוקיי, תודה. בכיף, יום מקסים שיהיה. ביי. ביי ביי. אתה שומע?